זה הפעם השלישית שהתושבים נעקרים. העקירה הראשונה הייתה ב-1949, מאדמותיהם בוואדי זבאלה. הביאו אותם עד לגבעות להב, בכוח, לקחו להם את הכבשים, הרסו להם את האוהלים, הרסו להם את הכל, ומי שסירב נעצר או הורחק עד לצפת. אותו סיפור, ב-1952 מתחילים את העקירה השנייה, מתחילים לעקור אותם, בכוח, עד שמגיעים בשנת 1954 לגבעות פה, גבעות חירן וגבעות עתיר. ועם כל זאת, ב-1956 אומרים להם, בסדר, אתם תושבי המקום עכשיו, האדמה בוואדי זבאלה תהיה של המדינה ואתם תקבלו את המדינה הזו. למה אם כל זה הדוואין הזה, פינוי ובינוי, מה זה פינוי? צריך להקים יישוב יהודי פה. אבל אני לבנה, אני גם אזרח המדינה. אומרים שוויון במדינה, אני אזרח המדינה. לפני קיום המדינה אני פה. אני רוצה להזכיר לך משהו. לפני 5 שנים הכירו בכפר הזה. אבל ראש הממשלה משך את זה בשנת 2011. משך, הקביל, לא יודע. אנחנו מבקשים שגם עכשיו ימשוך את ההקפאה הזו וישאיר אותנו איך שהייתה ההחלטה הקודמת. השופט רובינשטיין הוא כותב במאמר שלו ומתוודא לאמת שהיא עובדתית, שכן, התושבים מגיע להם, הם לא פולשים, המדינה הביאה אותם, המדינה אחראית, המדינה עשתה איתם הסדרה בין שנת 54 ל-56 על אדמותיהם, ומגיע להם. השלטונות מכירים, ובעצם באים ואומרים לא, אנחנו, גם שאנחנו מכירים, אנחנו צריכים לתכנן את חירן על חרבות אום אל-חירן, שזה יהיה משה שנביא אותו בין ה-16, במקום מוסה, שהוא בין 96, ההפרש גילים 80 שנה ביניהם. מוסה לא מגיע לו, ומשה כן מגיע לו. אז מוסה על הבית שלו בין 96 יש צו הריסה, הריסה 1, 2, 3. על הרצפה יש צו הריסה, על הקירות יש צו הריסה, ועל הגג יש צו הריסה. אבל בעצם בית משפט אמר, נכון, המדינה אמרה לתושבים ללכת לשם, אבל כמו שהיא אמרה שאפשר ללכת לשם, עכשיו היא אומרת שצריך ללכת משם. מאיפה לשם? המדינה אומרת שאתה צריך ללכת לחורה. אבל לאיפה? כן, לאן? הם לא אמרו לך. לגנם ללך? לאן? איפה? תראה לי. אין כתובת, אין אלטרנטיבה. אומרים חורה, אבל בחורה איפה ללכת? אין. אין אלטרנטיבה. אתה רוצה שאני אלך, אתה לא נותן לי אלטרנטיבה. אתה לא נותן לי לתכנן את התכנון חיים שלי, על פי האורך חיים שלי, על פי הצרכים שלי, על פי הדרישות שלי, מה אני צריך ומה אני לא צריך. אתה מביא לי מישהו מסביון, או מהרצליה, או מירושלים, או מחיפה, או לא יודע מאיפה, בארץ, לתכנן בשבילי, ואני לא יכול להיות שותף גם בחלק לתכנון? אתה אומר, אפשר לעשות יישוב משותף. אני חושב שיש יישוב משותף, אני לא אכפת לי. למה? אני איפה אני חי? אני חי בין יהודים. אני חייתי פה ואני אמות פה. אני לא מכיר אף מדינה אחרת. אנחנו מציינים 67 שנים ל-48 ו-48 שנים ל-67, ושמתי לב שברגע שהסימון הזה נפל, אז זה עורר איזו התרגשות ניכרת בקרב רבים שהתפנו מיד לשעשועי מספרים וחידודים מחידודים שונים. ואולי באמת זה העניין שאחרי 48 שנים כבר אמרנו את כל מה שאפשר לומר על הכיבוש, שהוא משחית, שהוא מצמית, שהוא ממית. אחרי 48 שנים אנחנו יודעים היטב איך לתאר את הכיבוש, אנחנו רק עוד לא יודעים איך להפסיק להתייחס אליו כאל גזרת גורל. ואולי המפגש האקראי הזה בין 67 ל-48 הוא גם הזדמנות טובה לעמוד שוב על הקשר העמוק, המהותי, בין שני התאריכים הללו, ולהזכיר פעם נוספת שאי אפשר באמת להבין את זוועות הכיבוש של 67 מבלי להכיר באסון, בנכבה של 48. במשך 48 שנים נעשה ניסיון מתמיד מצד חלקים נרחבים בשמאל הציוני
להציג את 67 כנקודה בה החלה הסטייה מהמסלול, כשבר שממנו מתחילה ההידרדרות. והנה גם אנחנו, ובינינו הרבה שאיננו מגדירים את עצמנו כציונים, עומדים ומציינים 48 שנים לכיבוש, כאילו מכאן מתחילה הספירה. ועם זאת, לא בכדי אנחנו כאן. 67 מציינת נקודת ציון נוספת, משמעותית, בדברי ימי הדיכוי והגזל. זה נכון ש67 היא שהולידה את המשיחיות הגוש אמונימית, אבל אסור לשכוח ש48 הולידה את המשיחיות הבן גוריוניסטית. וזה נכון ש67 היא המחסומים, המעצורים וההשפלות בגדה, אבל 48 היא הממשל הצבאי שבמובנים רבים מעולם לא הוסר מעל האזרחים הפלסטינים, והיא הולדת ההשפלה והדיכוי. וזה נכון ש67 היא החנק על שכם ועל בית לחם ועל רמאללה ועל סילואן, אבל 48 היא ההכחדה של יפה ושל עקה ושל ביסן ושל אלקוץ. אנחנו עומדים כאן היום כי מראות הדיכוי הצבאי האלים, היומיומי, השרירותי כל כך בשטחים בשכים שמעבר לקו הירוק, הם מראות שבני אדם הגונים מתחלחלים מולם. רק לפני שבועיים ראיתי איך כמה עשרות מטרים מכאן, בשער שכם, המדינה שלחה את כוחותיה חמושים מכף רגל ועד ראש להגן על הפרובוקציה האלימה והבוטה של הימין, תוך דיכוי קשה של התושבים הפלסטינים. אנחנו מציינים את 67 מכיוון ש67 היא פניה הגלויות, נטולות המסכות של 48. רעיון העיוועים של הנדסת המרחב בכוח הזרוע והכוחנות המיליטנטית שמזינה אותו לא נולדו ב67. לכן, כילידת המרחב הזה, שדוחה את רעיון ההסתגרות הקולוניאליסטית בתוך אותה וילה מדומיינת בג'ונגל של אהוד ברק, אני יודעת שפתרון בעיית 67, כלומר חזרה לקו הירוק, לא יועיל במאום אם לא נאזור את האומץ לפעול לפירוק מן היסוד של שרשרת המזון האנושית שהתבססה כאן מ-48, שמדרגת בהיררכיה איומה את בנות ובני הארץ הזו לעליונים ולתחתונים ומשסה אותם אלה באלה. והצו המוסרי והמחויבות הפוליטית שלי כמזרחייה, כיהודייה, כבת המרחב. ואת ההשראה המוסרית וגם הפוליטית אני שואבת משכונת מוסררה שנמצאת גם היא במרחק לא רב מכאן, בה צמחו הפנתרים השחורים שבאומץ לב הציגו חזון אחר למקום הזה שהושתק גם הוא ברעם תופי המלחמה. אני גרתי אל המדינה הזו בגיל 9. לקח לי שנים להבין שבגיל 9, בפעם הראשונה שכף רגלי דרכה על האדמה הזו, כבר היו לי בה יותר זכויות מאשר לילידי המקום שחיים כאן מאות שנים. לקח לי עוד לא מעט שנים להבין שזכויות היתר הללו שניתנו לי כיהודייה הם חלק מאותו מנגנון שמדכא אותי כמזרחייה ומוחק את זהותי כבת המקום. היום אני עומדת בסולידריות עם אחיותיי ואחיי הפלסטינים במחאה נגד עוולות 67. אבל אני יודעת שטיפול השורש לא זקוקה, המציאות החולה שבה אנחנו חיים מחזירה אותנו אחורה 67 שנים ולא 48 בלבד. שם תמון הסיכוי היחיד לזכות לנשום פה סוף סוף את האוויר הנקי של כבוד, של צדק ושל שוויון. תודה רבה. מבחינתי המילים של היוזמה הזו זה מוסר, מוסריות, אנושיות, פיוס, הכרה, הכרה הדדית, התבוננות מול פני המציאות ולא הסתרה שלה. שתי מדינות או מדינה אחת, האם אלו שתי אפשרויות היחידות לפתרון מדיני? יוזמת שלום חדשה, אשר הולכת ותופסת תאוצה, מנסה לפרק את השיח הקיים ולייצר פתרון חדש. שתי מדינות, מולדת אחת. בבסיס היוזמה,
קיימת ההכרה כי לשני העמים יש זיקה לאדמת המולדת שבין הים לירדן, וכל עם שואף למסגרת מדינית עצמאית. אנחנו מדברים על מולדת אחת לשני עמים, שעל בסיסה היא עיקון ייחוד שנקרא ישראל פלסטין. שזה מודל של קונפדרציה. הקונפדרציה תכיל בתוכה שתי מדינות סוברניות, ריבוניות לכל דבר, דמוקרטיות, ששואפות להיות שוויוניות בתוכן לכל האוכלוסיות שגרות בה, ישראל ופלסטין. היוזמה, שהוצגה לאחרונה בכנס ישראלי, מפרקת את הקשר ההיסטורי בין מדינת הלאום לטריטוריה. נקודת מבט חדשה זו מאפשרת לקבוצות נוספות להצטרף ליוזמת השלום, קבוצות החשות זיקה דתית, לאומית או היסטורית לארץ ישראל השלמה. זאת לא בעיניי יוזמת שמאל. היא יוזמה ששוברת את הדיכוטומיות בין ימין לבין שמאל ובין החלוקות הרגילות בארץ. היא מאתגרת את השמאל, היא מאתגרת את הימין, אבל היא יכולה באותה מידה לדבר לכל החיבורים האלה, והחיבורים החדשים יכולים להיווצר. אנחנו לא חושבים שיש צורך בפינוי כל המתנחלים, אנחנו תומכים בזה שירושלים תישאר עיר מאוחדת ושוויונית, כלומר, אנחנו לא הולכים לפי איזה שבלון ההיסטורית של מה שבישראל היה שמאל וימין, אלא לפי המתווה שיביא הכי הרבה פיוס וצדק בעתיד. אני יודע שחברת המקור שמנה אני מגיע, שזה המגזר המתנחלי, האמוני, הדתי-לאומי, יהיו הרבה מאוד דברים ש... הם מתקשו בהם, קודם כל הסיפור של מדינה פלסטינית, דבר שני זה לוותר על פריבילגיות רבות שקיימות כיום, בעיקר למתנחלים בשטח כריבונים. לאור העובדה שהיוזמה מכשירה התנחלויות, לא מפתיע שהיא ספגה ביקורת ברחוב הפלסטיני, המאשים את היוזמה בנורמליזציה, קרי קיום דיאלוג עם ישראלים טרם הסתיים הכיבוש. הביקורת סביב הנורמליזציה היא שבעצם אנחנו סוג של הכרה בכיבוש, כי נורמליזציה, שיחות עם ישראלים, כל עוד לא הסתיים הכיבוש, הוא סוג של נורמליזציה של הכיבוש. الفلسطينيين اللي ضد لم يقرأوا وانا لو كنت محلهم ما بقرأش لانه ببساطه الفلسطينيين بيقولوا شو قيمه ان نقعد ونحكي طب ما لنا 20 سنه الا 30 سنه بنقعد وبنحكي بنحكي بالمفاوضات مع من عهد اولمارت لقبل ولبعد ولعهد شارون وبنحكي في مبادره جنيف وبنحكي بمبادرات سياسيه كثيره شو كان نتيجه هذا الحكي مزيد من الاستحلال مزيد من المستوطنات مزيد من الاعتقالات היוזמה מתייחסת גם לשיבת הפליטים הפלסטינים. הפליטים יוכלו לקבל אזרחות פלסטינית ומעמד של תושבות קבע בישראל. לפי המתווה שאנחנו מציעים, פלסטין, מדינה עצמאית וריבונית, תוכל לאזרח כל הפליטים. מהרגע שהם אזרחי פלסטין, הם גם אזרחי הייחוד הזה, הם יכולים לנוע בו, הם יכולים גם בשלבים להתגורר היכן שהם רוצים, והם יכולים, זה לא מימוש מלא של זכות השיבה, אבל זה מימוש הזיקה והקשר אל הארץ. מארגני יוזמת שתי מדינות מולדת אחת, מנסים לתפיסתם לתת מענה לנושאים החשובים למגוון רחב של אוכלוסיות, ישראליות ופלסטיניות כאחת. בוותרה על צדקנות היסטורית לטובת פיוס ועתיד משותף בשטח שבין הים לירדן, היוזמה מאתגרת את כל הקשת הפוליטית, ועל כן נתונה לביקורות מכל המחנות השונים. היוזמה שלנו מבקשת לתקן את העקירות הקודמות ולא ליצור עוולות ועקירות חדשות. אנחנו חייבים להסתכל קדימה, לתת כבוד לעבר, לתת כבוד לזיקות ההיסטוריות, למה שקרה לשני העמים כאן, למה שקרה לארץ הזאת במשך השנים האלה, אבל לא להגיד שאנחנו צריכים להוכיח מי צודק בכל דבר. לא נוכל להתקדם בצורה כזאת. المستقبل مش بايد نتنياهو فقط المستقبل بايد طفل فلسطيني كمان بجباليا وبايد مستوطن موجود ببيت ايل او باي مستوطنه كمان في شعبين على هاي الارض مش ممكن يفنوا مش ممكن ينتهوا كان لخبات بعد اسبوع نتصين ات يوم السنه 48 لملحمه ששת הימים. אך בלי עין הרע, מלחמה זו כבר נמשכת 48 שנים. ברוך השם! והיד עוד נטויה. אחינו הפלסטינים בשטחים הכבושים מחשבים את הכיבוש הזה לא רק יום אחרי יום,
אלא שעה אחרי שעה, ואף דקה אחרי דקה. הרי ימי הכיבוש קדושים במרירות, כאשר הכיבוש משתלט על כל שטחי חייו של הפלסטיני, בבית, בעבודה, בקרם, בבית הספר, ואף בגן הילדים. תמצאו משפחה פלסטינית אחת שבית הסוהר לא אירח אחד מבניה. תמצאו לכפר פלסטיני אחד שלא איבד עשרות מבניו בעימותים עם הכיבוש. אין פלסטיני אחד שלא מעוקב במחסומי הכיבוש. איך אפשר לנהל חיים בצל הגדר ומאחורי המחסום? בשטחים הכבושים ובעזה המקוטרת, הפלסטינים חיים בבית הסוהר הגדול בעולם. חורפה זו צריך להסיר. זה כתם שחור על מצחו של העולם ומצחה של החברה בישראל. הכיבוש אכזרי גם לכובשים, וככל שממשיך המצב הלא נסבל הזה, הכובשים שוקעים יותר ויותר בבוץ, כמו ילד שמשחק גם בבובת דבק. עם כל מכה שמרביץ הוא נדבק יותר ויותר. אני פונה לכל אלה שעומדים על זה להמשיך את הכיבוש ושואל, עד מתי תחזיקו את צעיריכם כסוהרים להגבלת חירותם של צעירים בני גילם? עד מתי תחזיקו את צעיריכם כסוהרים להגבלת חירותם של צעירים בני גילם? עד מתי תשלחו את בניכם לפשוט על חדרי המיטות של הפלסטינים? עד מתי תשלחו את בניכם לפטרל במחסומים שישמשו אדונים מול גברים ונשים בגיל הוריהם? אולי הבן שלך כרגע הוא אשר מעכב אישה הרה על המחסום. אולי הבן שלך כרגע מתעמר בזקן פלסטיני. אולי הלילה הבן שלך יפתיע תינוק במיטתו, וכל אשמתו שהוא נולד פלסטיני. הכיבוש משחית. הצעירים שהתרגלו להתעמר בפלסטינים ברחובות ג'נין ימשיכו עם מסורת זו גם ברחובות תל אביב וירושלים וחיפה. אחרי יוני 67 משה דיין חיכה לצלצול הטלפון שבו הערבים יודיעו על כניעתם. מה לעשות? עד היום הפלסטינים לא הרימו את טלפון הכניעה. עמים מפסידים מלחמה אך מסרבים להפסיד את כבודם העצמי והלאומי. ודווקא ההזהרה הגיעה מפיו של משורר פלסטיני, תאופיק זייד שמו, שאמר ימים אחדים אחרי מלחמת יוני, ניצחון זה הינו גרוע מתבוסה, הדה נאסר שרון מן הזימה. דברי נבואת הזעם של המשורר מתגשמים בימים אלה, כאשר הימין הקיצוני הוא אשר שולט בחיי המדינה, שהמתקפה על בית משפט העליון בעיצומה, עם מבול של חוקים אנטי דמוקרטיים, עם החלטת הפירוד בין היהודים והערבים בנסיעה באוטובוסים בשטחים הכבושים. אכן זה הזמן לשחרר את שני עמנו מהכיבוש. זה הזמן לשחרר את שני בני עמנו מהכיבוש. הנהגת העם הפלסטיני
מושיטה יד. חזית הסירוב היא ממשלת נתניהו. חזית הסירוב היא ממשלת נתניהו. ועל כן בוא נאחל לכיבוש ביום הולדת ה-48 שלא יחגוג את יום ההולדת הבא. אסור, אסור שיצור מפלצי זה יחגוג את יום הולדת ה-50. שאין משהו שלא נעשה ותמיד נצא לו בסדר. בגדול ההתאחדות אין הרבה מה לעשות, צריכה לקדם את העניינים הספורטיביים. שרת הספורט שלנו צריכה לעשות משהו בקטע של כדורגל, זה לא ממש רלוונטי. כאילו אני עצמית, כאילו יש לי המון הרבה בעיות עם איך שהישראלים מתייחסים לפלסטינים. מגיע לנו להיות חלק מזה. אנחנו, זה לא הוגן שאותנו דווקא יוציאו בגלל הסכסוכים הפוליטיים, ויש מדינות ערב גם בפיפ"א אם אני לא טועה. קודם כל חייב איזשהו אופק של תהליך מדיני, ואני צריך לנקוט בכדורגל בשביל שהעם בישראל יבין מה החשיבות של שלום, אז צעד מבורך בעיניי. כן, לדבר ולדרוש, ומה זה הפלסטינים? זה, מה הם מערבבים פוליטיקה וספורט? זה שייך? אני חושבת שצריך להילחם על זה בכל דרך שהיא, בתקשורת אולי, לנסות לעשות משהו. לקבוע חד משמעית שפיפ"א לא יכולה לעשות דבר כזה, לא בגלל פלסטין ולא בגלל שום דבר אחר. וישראל צריכה להטיל בחזרה סנקציה על אותה מדינה שבכלל תעיז לחשוב על דבר כזה. עליי היא צריכה לעשות, לתת אישורים לשחקנים בערבים, שאני שמעתי שיש שחקנים ערבים, הם בבית סוהר שם. שתתן אישורים לשחקנים הערבים, שיצליחו לשחק שם. אנשים כאילו מחוץ לארץ, כאילו חוץ מישראל, צריכים להסתכל על יותר חיובי על ישראל, ולהסתכל על הדברים הטובים שישראל עושה, כי היא עושה הרבה הרבה דברים, ולא סתם להתנפל עליה. באופן כללי, צריכה להודות בזה שהיא טעות היסטורית שצריך לבטל. איך שישראל ממשיכה כיום, הסנקציות בהחלט במקום, ורק יחריפו, וטוב שכך. מה אפשר לעשות? אולי צריך להניע את תהליך השלום. הגענו ליום שאם את נאנסת, זו אשמתך. זה לא כאילו יש נניח אנס בכל הסיפור הזה, שהוא בא ונגע ושפיל. את נאנס וזו אשמתך, גברת. כאילו, תראי את המחשוף שלך, תראי את השורץ הזה. תגידי, את לא מתביישת? את הולכת ככה ברחוב ואת ממש מתחננת לזה. חוץ מזה שכבר הזדיינת פעם, לא? אז מה זה משנה עוד פעם אחת? תחייכי כשאת מסתכלת אליי. למה את לא מחייכת? היי, בובה, מותק. חמודה, חתיכת שרמוטה מזדיינת, למה את לא מחייכת? לא נאה לך? זה לא! זה לא! זה לא! זה לא! איזה חלק מהלו! איפה זה לך? עם החוויה של שושן, כמעט כל אישה יכולה להזדהות. מאות נשים ונערות יצאו לרחובות, כל אחת עם הסיפור שלה שמניע אותה לפעולה. חודשיים הגשתי תלונה על תקיפה מינית, והשאלה הראשונה ששאלו אותי בחקירה זה מה לבשתי בעת התקיפה. כל יום אני מבינה למה אני צריכה את הצעדה הזו, כאילו במבטים שאני מקבלת או בהערות שאני מקבלת. כשאת טרנסית, אז ההטרדות היומיומיות באות מאוד באופן של שזה מוזר, אז זה ענייני. חשוב לי להיות פה כי אני חושב שהמאבק הגאה הוא חלק מהמאבק הפמיניסטי. זה לא עניין של סולידריות, זה נטו עניין של חלק. נמאס מהתרבות הזאת שכל אחת שעוברת אונס מתחילים לנתח מה היא לבשה ומה היא עשתה ואיך היא התנהגה, ואולי זה בכלל הגיע לה. אנחנו נתפסות כזונות מעצם היותנו עולות מברית המועצות, כזולות יותר, כניתנות לקנייה. יש הצטלבויות שמתרחשות במפגש בין סקסיזם וגזענות. רוסייה ולא נותנת, למה מי את חושבת שאת? סוף סוף אני כאילו לא מרגישה לבד, שאני לא הפמיניסטית הפסיכית היחידה. אף נגד הוא לא הזמנה לאונס! אף נגד הוא לא הזמנה לאונס! אף מחטוף הוא לא הזמנה לאונס! צעדת השרמוטות נפתח שופר לנשים עם מגוון זהויות.
גם הסביבה ברובה הביאה תמיכה במסרים של המצעד, גם אם תוך הסתייגות מהלבוס הפרובוקטיבי. הטרדה מינית זה דבר מאוד לא מקובל עליי. זה דרך לגיטימית למחות נגד זה? זה קצת פרובוקטיבי, אבל בסדר. הנושאים שאתם מעלים פה רלוונטיים בכל מקום בעולם, בכל אוכלוסייה שקיימת, כי זה דברים שקורים בכל מקום, ואין אוכלוסיות שנקיות מהדבר הזה. אבל אני לא יודעת אם זאת הדרך. זה כבר לא מימים האלה, אלא זה כבר דבר ישן שמאשימים את הבנות, את הנשים, והופכים בעצם את הקורבן לאשם. זה דבר פסול, וצריך לגמור עם זה. צעדת השרמוטו, שלפני 4 שנים, כשהתקיימה לראשונה, נתפסה כהפגנה שולית ורדיקלית, חדרה השנה אל לב המיינסטרים. מאות נערות ונשים שלא שותקות להאשמת קורבן וסקסיזם, זכו השנה לסיקור תקשורתי מרחב. בהחלט מעורר תקווה. כל העבודה הסיזיפית של המאבק הפמיניסטי שלנו, אף אחד לא יבוא להציל אותנו. בוא נהיה גיבורות.